תסתכלו טוב טוב, אתם יכולים לראות פנים מוכרות. מי זה החתיך הזה? יואו, זה מרגש, איזה כיף. אחי, אתה טס לאנטארקטיקה. Welcome to Dubai. כבר לי המשקע. אז מי שטס פליי דובאי, תהיו מוכנים לנסוע הרבה. אז לקחו אותנו באוטובוס, הביאו אותנו לטרמינל, עשינו היי, ולקחו אותנו באוטובוס. חזרה לאותו מקום. אתם נהנים לנסוע באוטובוס? ציינו אותנו, אחי. אז בינתיים מי ששם לב, בזמן שאנחנו עושים באוטובוס כבר זרחה השמש. שאפשר לאכול את זה. מסתבר שקנינו כרטיסים לדרייב דובאי, אז אנחנו נוסעים לקטמנדו. שיהיה לנו בהצלחה, נדבר עוד חודש. נחשו לאן אנחנו הולכים? לעוד אוטובוס. אז הגענו לנפאל, ודבר ראשון שאנחנו עושים כמובן זה עוד אוטובוס. היה כמו אושוויץ. ספי עכשיו, חזק שלנו. לא, וואלק, הייתי מגדל פה את הילדים שלי. חשבנו איפה ללכת לאכול, ובסוף לא צריך ללכת רחוק, שתלינו למעלה במעלית של המכון מלון שלנו, וזה הנוף שלנו. עכשיו הולכים לאכול ארוחת הערב. אז לאור האירועים מחר החלטנו לקחת בירה אברסט, ושיהיה לנו בהצלחה מחר. וקטן עלינו. יום קשוח, אז אנחנו הולכים לישון קצת מוקדם. לילה טוב חמודים, יש לנו יום קשה מחר, תנוחו. ונתראה. בוקר טוב. בוקר טוב, לפורטר. אנחנו בשדה תעופה המקומי של נפאל. גם הכלבים. וואו, עכשיו עכשיו הגענו לרגע מבחינתי הכי מלחיץ של הטיול. אני מודה. לוקחים טיסה ללוקלה, שנחשב לשדה תעופה הכי מסוכן בעולם. יריץ את הסרטון הזה בחדשות. רגע, מצמרר. יהיה בסדר. אם לא, אז אנחנו כבר לא נדע את זה. ובהצלחה.
We'll have driven through the night. Baby, come on. הזוכר, חתיכת טיסה, אנחנו פה, קלים את יום תנופה, יום ראשון. נתארגן קצת, נשתה תה ונצא לדרך. לטיול יצאנו. בודה מאסטר. עד הסופי שאנחנו צריכים להגיע אליו, אם תסתכלו אפשר לראות שם את העיר בצד ההוא שלנו של הנהר, שם אנחנו נשען ואחר כך אנחנו נמשיך ליעד הבא מחר, איפה שאנחנו נבוא ליומיים. בוקר טוב, יום שני, גנים קקלות הסקש, סטריקו מוכן, הולכים לארוחת בוקר קפוא, נורמלית, תתקרר. כן אמא. התחלנו לעוד יום, זה הבחור שהגיבור של המסלול שלנו, סוחב לנו את התיקים. מה היינו עושים בלעדיו? מוציא אותנו לבושות. כן, הוא הגבר של המשפחה היום. יום בעיר, רואים את הערים, יפהפה. ויש לנו קצת עליות, עולים לגובה של 3,400. כן, יפהפה. ברוכים הבאים להימאליה. אנחנו כרגע 6.5 קילומטר לתוך המסלול. אחלה מקום, קצת נפל, קצת נוף. אז הפורטו שלנו קצת נהיה רעב ושכנע אותנו שזו ההזדמנות האחרונה שלנו לאכול לפני שאנחנו מתחילים את העלייה. אז השתכנענו. עכשיו צריך מאוד רציני, אז עכשיו אנחנו נבחר מה אנחנו נאכל ונמשיך בעלייה. הרווחנו סך הכל.
בשעה טובה הגענו לנמצ'ה. עכשיו יש לנו לבלות פה יום וחצי, להתרגל לגובה. כאן נלך, נטייל קצת בעיר, נגלה עולם, נכיר אנשים. הגענו לארץ מוצלחת. בוקר טוב, זה הבוקר של היום ההתאקלמות שלנו, נלך לעשות סיבוב קצת באזור. החלטנו לא לעשות מסלול היום, נעשה סתם איזה סיבוב ונקווה שאנחנו בסדר. אנחנו בסדר. ונתאקלם ונמשיך את הטיול כמו שמתוכנן. אז אנחנו מטומטמים ואנחנו כן לעשות מסלול. אז עולים לנקודה שנקראת אברסט ויו, בתקווה שהוא לא יהיה מעונן מדי ונוכל לראות אותה. אחלה מזג אוויר, יורד קצת שלג. מאיפשהו אני לא יודע, השמיים כחולים, עדיין יורד שלג. קוראים לזה הימאליה, אל תשאלו שאלות. אז התחלנו משם, זה נמצ'ה. דרכנו לשם, let's do it. יאללה. עלינו 450 מטר כמו גדולים, הזמן מאוד קצר, ואפשר לראות חלק מהאברסט לצערנו, קצת מעונן, אבל איזה משהו מהאברסט. אבל רואים על חתיכה קטנה ממנו, אנחנו מבסוטים ונרוח עכשיו קצת, נשק קפה נתחיל לרדת, פגוש את ספיר. בוקר טוב, התחלנו את היום הרביעי שלנו, ירדנו שלג בלילה, אז הנוף השתנה ממש. גם מסלול קצר, 7-8 שעות, עליות, ירידות, סך הכל יהיה בסדר. אז שיהיה לנו בהצלחה. טוב, אפשר לראות שם בקצה את האברסט. לא יודע אפילו מה להגדיר. אז בגדול, זהו, סיימנו, אפשר לחזור הביתה. נכון ספיר? סתם. אם תסתכלו שם למטה יש עיירה, אז לשם אנחנו הולכים היום, אז יש לנו קצת ירידות, קצת עליות, יהיה כיף. משם באנו, את כל העמק הזה הלכנו. חתיכת עלייה הגענו לטנגבוצ'ה. לא יודע מי ימצא עליות, אבל יש מקום בגיהנום. המסלול הכי קשה.
מה שהוא אמר. אחי עוד 200 מטר בקלות. כן, אני רץ 200 מטר. ספי ממש חושב ששמו לו אקסטזי במשקה. כן. הפורטר שלנו רוצה להמשיך להערה הבאה. אנחנו נחשוב על זה. יום קשוח, אבל יום כיף, אחלה נופים. אנחנו נופים. ראינו את האברסט, אני שאנחנו מתקרבים, ראינו את היעד. כל סך הכבוד. הכל. השתנתי ממנו. זה מנזר של... איך קוראים לעדה שלהם? ברח לי. הינדואיזם. לא. לא? בודהיזם. בודהיזם. נשמע שעכשיו יש לנו תפילה. יפה פה. בוקר טוב, יום חמישי לטיול, חיל הלילה לא שקט בדבוצ'ה, אנחנו יוצאים לדינג בוצ'ה, יש לנו עלייה של 800 מטר, אמור להיות יחסית רגוע. ושיהיה לנו בהצלחה. טובה באוויר. ואנחנו הולכים למורדור. אפשר את מורדור. אם להסתכל טוב, אפשר לראות את טנגבצ'ה, ששם בעצם היה את המנזר אתמול, ומשם ירדנו לדאבוצ'ה, שם ישנו, ועכשיו אנחנו כבר איזה 2-3 קילומטר לתוך המסלול, הרבה מדרגות. סך הכל נהנים, ממשיכים בינתיים במסלול. למה להשתין לכיוון ההוא, אפשר להשתין לכיוון הזה. זה מה שנקרא פיפי עם נוף. פיפי טיים. תראה תחייך. אז כמו שהפורטר אמר לנו, אין עליות חדות היום. Just like this, and a bit like this. No like this. אז יש לנו הרבה like this. השאיר לנו 400 מטר עלייה לכמה קילומטר האחרון של המסלול. אז כמו גדולים. Let's do this. הדבר היחיד שמחזיק אותנו זה שאנחנו יודעים שמחר יש לנו יום מנוחה. שכמובן הפורטר המליץ לנו לעלות ל-5,400 ביום מנוחה שלנו, לנוח קצת. It's not like this. It's this. This, you don't do like this. Don't worry, easy trail today. אז נתראה בדינג בוצ'ה.
בביג בוצ'ה. גובה 4,400, יום ההתאקלמות שלנו. התכנון שלנו היום זה לעלות לשם, לגובה של 5,000, ולחזור לפה ולישון פה עוד לילה, ואז אנחנו נמשיך ללאבוצ'ה. אנחנו בגובה 4,800, 5 כבר נעלה מחר. לא רוצים להיכנס לעננים, נקפא למוות. נתחיל לאט לאט בירידה, שם, ושם. שיהיה לנו בהצלחה. אז זה הבוקר האחרון שלנו בביג בוצ'ה. לפני שאנחנו יוצאים ללאבוצ'ה. אז זה החדר שלנו, ככה אנחנו ישנים. פה יש שם ספיר, ויש שם אני ויוני. אם תשימו לב, לקחנו את החדר היקר עם השירותים בחדר. זה המים שאיתם מורידים את האסלה. אז אחרי ארוחת בריאות של טוסט ודבש, וקצת שי מסאלה, נצא לדרך. אז עכשיו אנחנו בנקודת תפנית. אתמול הלכנו לשם, היום אנחנו הולכים לשם. ואז זה נראה לי יותר טוב. יהיה לנו יום מקסים, הרבה הליכה כיפית. חבר'ה, תרוצו פוזיטיביות. תמיד פוזיטיבי. זה אף עושים. כל בוקר אוכלים את אותו טוסט, מה זה פוזיטיבי? הפסקות שתייה זה חשוב. חבר'ה, כל מי שצופה בזה זה מחויב לגמרי הרגע שתי. כן, כיף לנסות למצלמה. כמו שהמדריך אמר לנו, you have plain walk, no worries, fucking plain walk. סתם. If you feel like mountain god, we just jump from rock to rock, ascending to the Everest. יורדים לשם, עולים לשם, עולים לשם. איזה כיף. ג'ם! תראה אותו אחי. יש לנו הליכה מישורית של כמה קילומטרים עד ללאבוצ'ה. אפשר לנוח. עם כל הכאב והיזע סיימנו את היום, את העלייה מביג בוצ'ה ללאבוצ'ה. זה החדר שלנו. באמת הגענו בול בזמן. איך שהגענו התחיל לרדת חתיכת שלג.
חתיכת סופת שלגים, אז אנחנו כבר בחום, בכיף. נלך לאכול, נלך לשתות מרק. ברכיים כואבות, אבל הנשמה שמחה, אז הכל יהיה בסדר. יוני, מילה על הצופים? כולנו גיבורים. כל הכבוד לנו. קשה, יש בלחם, וגם אותו אוכלים. בוקר טוב. אז היה לנו קצת שינוי בתוכניות. היום היה הולדת יום מאוד מעונן ומאוד מושלג. אז החלטנו להישאר עוד יום בלאבוצ'ה, במקום להמשיך היום לגורושק. נעשה סיבוב קצת בשלג היום, איך זה נראה בבוקר. יפה, יפה. אז היום אנחנו נבלה פה, ומחר נמשיך לגורושק ולבייסקאמפ. תודה. אנחנו הולכים לטיול קצרצר לגליישר. רז דיאלק עוד פעם. הנה הגייד שלנו רץ לנו לתוך ההר. מאונט גאט. על יפה, מדהים. אז כל זה גליישר, יש לנו פה שדה שלג היום. רואים לשם, רואים קצת קצה הקרחון. ואז שם אנחנו גם הולכים מחר, שם הבייסקאמפ. איך המרגש? עכשיו נרד בחזור את כל מה שעלינו. כן, אפשר לראות את המאמנים תוקפים עוד פעם, זו הסיבה שבגלל גם נשארנו היום בלאבצ'ה. בלאבצ'ה. שמוק הררי, מקומי. אחרי שלא כולנו מאונטינג גאט. בוקר טוב. זה היום כבר שמע, איזה? איבדנו ספירה. זה אחרי יום מנוחה יחסית מיותר שקיבלנו עקב קיבלנו את ההחלטה עקב מזג אוויר לא ברור. אנחנו יוצאים לדרך ובעזרת השם אם הכל יהיה בסדר היום ניתן כיף לאבן. That's it. ננשק את הבייס של האברסט, if you know what I mean. Second base. Second base. וזהו, אז אנחנו נצא לדרך. שיהיה לנו אור ובהצלחה. בהצלחה. זה כבד איך מורים. זה הבוקר שלנו. איך הבוקר שלכם? איך אתם? לאט לאט, צעד צעד. בסוף נגיע לאנשהו. Then upper, it will be flat. Flat? Flat and middle will be up, it will be down.
מסתכל טוב, אפשר לראות את הטיפ של האברסט. כל כך קרוב, כל כך רחוק. הגענו לגורושק. אחרי ההליכה. This way. fuck ההליכה you. הכי קלה שעשיתי בחיים. בפעם. זורקים קצת את הדברים, לוקחים משהו הכרחי, ויוצאים להליכה 3 שעות לכיוון הבייסקאמפ. ניתן כיף לאבן, נסיים את המסע שלנו. סתם רק מתחיל, יש לנו דרך לחזור. אבל האברסט קרוב, ראינו אותו ממש. את הפיק שלו היום. Just the tips. Just the tips. כבר מריחים את הסוף. לשחק אותה קשה להשגה אבל זה. כן, בדיוק. ממש. אז קיצר, לא נורא, בסוף נראה אותו במלוא הדרו. לוקחים נשימה עמוקה, ממשיכים בדרך. פיס. דרכנו לסוף, כמו שנקרא. הנה רואים את הפיק של האברסט. כל הערים 8,000, 8 ומשהו. כמעט שם. איך ההרגשה? בניפיק. תעשו! וואו! האברסט שם מציץ לנו. פה מתחילים את הטיפוס. כל זה גליישר. ונראה לי יוני מחליט להשתיד עם הנוף הכי יפה בעולם. כל כך יפה. כל כך קרוב. עשינו את זה. עשינו את זה. זה בחמש שעברנו עם הסלע. אנחנו בבייסקאמפ, אחרי מסלול של 10 ימים בערך. עולים לתמונה, אין תמונה אז לא קרה. מטורף, אחת חוויה. היום שנייה בוכה. אפשר לראות את האברסט שם למעלה. פה הקמפ מתחיל, הולך לאורך כל האזור הזה. ועוד חודש בערך אנשים יתחילו לטפס לכיוון האברסט. איזה חוויה. כמה רגשות. טוב.
עשינו את זה. או גדולים. אני לא חייב לעשות דמעות. זכרו די מרור, נחים לנו בלודג'. Talking to Spanish people. Say hello to the vlog. Yeah, that was. I love my face. זהו, מחר נתחיל בחזרה לאט לאט. מקווה שיהיה בסדר ולא יהיו בעיות. והכל יהיה בסדר. יאללה, עכשיו נחים. ערב טוב. היום כמעט לא צילמנו, אבל יצאנו בבוקר מגורושק בגובה 5200. עכשיו אנחנו כבר בגובה 4000, כמעט אחרי 10 שעות הליכה. לפי התכנון אנחנו נחזור היום בערך שליש מהמרחק שהלכנו הלוך. יואו, לאט לאט חוזרים. הסכמנו לעוד יום יפה. אתמול רצנו את רוב המסלול שהלכנו בחזרה. נשאר לי קצת גם על הפנים. אז היום יש לנו עוד יום הליכה ארוך שבתקווה נגיע לננצ'י. זהו, כבר מעריכים את הסוף. משזים אחד את השני מה נעשה כשנגיע לסוף. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I've tried to cut these corners, try to take the easy way out. I kept on falling short of something. I could've gave up then, but then again I couldn't have, 'cause I've traveled all this way for something. I take it in but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. נחשו מי החיים של הליכה? הגיע לנאמקי. אז עוד 20 קילומטר מאחורינו. עכשיו לנוח, בר לשתות, מקלחת.
זינו אותנו עד שמצאנו חדר, זה החדר הגדול שלנו. יש שקע והוא עובד כנראה, אני מקווה. עוד מעט נגלה. אנחנו עכשיו נלך לאכול. יום ארוך. סיימנו 20.2 קילומטר של הרבה עליות וירידות. אז הלודג' באמת מקסים, אנחנו מחכים לאוכל. ולהסתכל, הכל יפה, הכל זה, יוני יושב פה. מה מפריע ליוני? הפאקינג יאק הזה שהסתכל לי בפרצוף. הולך לרדוף אותי בחלומות. ספר משהו לפנס? תיכנסו ל-only fans שלי. שמעתם אותו. זה המלון שלנו בחוץ. יורד קצת גשם. אנחנו הולכים להסתובב קצת בנאנצ'ה. נתן לכולם מתנות. זהו. כמעט סיימנו את המסלול. מתרגשים. אולי נשב קצת בבר, נשתק בירה, אולי פה. במקום אחר. אפשר קצת להשתחרר קצת. יש קצת יותר אוויר ב-3500. חמצן. חמצן, נכון. יאללה, כיף חיים. Let your mother know you're safe. And by the time she wakes, we'll have driven through the state. We'll have driven through the night. Baby, come on. If the sun don't shine on me today, and if the subways flood and bridges break, will you lay yourself down and learn to be wild? Learn to be wild. בוקר, אנחנו אחרי הלילה האחרון שלנו בנאנצ'ה. מתחילים לרדת לכיוון לוקלה. זהו, מרגישים בסוף. תקווה שהכל בסדר גם נגיע ללוקלה. חיכיתי לקומדיה. וזהו. באמת מרגישים את הסוף ונראה לאן נתקדם מפה. And whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns at once and explode into space. I like smoke and lightning, heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child, we were born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Get some motor running. אם שמעתם על הפרחים
שגורמים לטריפים, ואז דבורים עושים להם דבש וככה מונחים טיבטים נהנים מהחיים, אז הנה הפרחים. באתי לך 10 דקות, תראה מה יהיה. אתה כבר בטריפ אחי, אתה באברסט, סתם לא. נראה לי אחרי ישראלים שהלכו אולי איזה טריפ יעזור לנו להגיע יותר מהר ללוקלה, בטיסה או משהו. כן. יום חמים, יום נעים, טיילים. התחילה פריחה, הכל יפה. לאט לאט. לא קוראים לחברים למדוכה? קוראים לי איתה. Get your motor running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way, yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns and pumps and explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder. בוקר טוב, היום האחרון שלנו על ההר. עכשיו נתחיל לעלות בתעופה, תופסים לנו טיסה, נסיעה. אז אנחנו בדרך כלל לשדה תעופה. הנה אחד היפים שלנו. מה עושים שנייה לפני הטיסה? קונים כרטיסים. ומייבשים אותנו רצח. Cause if we don't leave this town, we might never make it out. I was not born to drown. Come on. Forget what Father Brennan said. We were not born in sin. Leave a note on your bed. Let your mother know you're safe. And by the time she wakes, we'll have driven through this state. We'll have driven through the night. Baby, come on. If the sun don't shine on me today, and if the subways flood and bridges break, will you lay yourself down? עשינו את זה, אנחנו חיים. שרדנו את זה. And when we look outside, leave a note on your bed. Let your mother know you're safe. And by the time she wakes, we'll have driven through the state. We'll have driven through the night. Baby, come on. If the sun don't shine on me today, and if the subways flood and bridges break, will you lay yourself down and dig your grave, or will you rail against the dying day? אז הגופרו מת, אז נתן את זה מהטלפון. אתה אף פעם מתקלף איתך? כן! אז אחרי יום חרא, סתם, יום ארוך, עם טיסה משוגעת, עם נסיעה משוגעת. נסיעה כלילה. נסיעה כלילה של 5 שעות במסלולי ירידות ועליות מהרים עם תאומים, וסך הכל היה בסדר. אנחנו שרדנו, אנחנו פה, אחלה חדר. בואו נעשה את זה סיבוב קטן. איזה... איתם, כרגיל שמתי בזוגית, פסימה שלהם. מה, לא רוצה כמיות? יש לנו שירותים, יש לנו מקלחת. איזה שדרוג זה, אתם מבינים מה זה? כן. מלון מקסים, נראה כמו גן בוטני. גיצר.
אנחנו בקטמנדו, עכשיו נעשה קצת סידורים, קצת נטייל. תראה, אני משתה כמו שביא, כל דבר חריף, אני משתה אותו. אני נראה מחייך, מחר אני מכאבי בטן נוראים. לא, זהו, אני הולך לעשות סיבוב בקטמנדו, נסגור עכשיו גם מסאז', נהנה קצת, יש לנו יום וחצי לפרוק צוללות ונמשיך במסע. ככה נראית מנוחה אחרי שבועיים של טיול. עכשיו יום וחצי בקטמנדו. מחר כבר תקווה נצא לצ'יטואן. עכשיו נטייל, נגלה קצת העיר. אני כבר בלבוש טוען. זהו. נתחיל להמשיך. נהנה, נטייל. לאט לאט נתראה במשה חזרה לארץ. נשתדל לעשות כמה שיותר זמן שיש לנו. You can pay otherwise half rice and 100. Okay? Let's go, yes. מה לקחת? צ'יקן טיקה מסאלה. רגע, רגע. בוקר טוב, אנחנו בלוד שלנו באמצע הספארי, זה ג'ונגל. עכשיו מתחילים את הבוקר עם קצת קנואינג באזור צ'יטואן. אחר כך נחזור לפה, נאכל צהריים ויש לנו טיול ג'יפים אחרי זה. אני אגר שם למעלה, פה החבר'ה. זהו, שיהיה לנו אחלה יום, נראה הרבה חיות, נשמור על עצמנו. Cheers! בדרך לג'אנגו. הלקוחות שבועים פה. לא, פשוט עכשיו הולכים לשם, לשחות קצת עם קרוקודילים. תקשיב. Welcome to the jungle. Fun again. נקים הגנה על השפתיים, נסנקים. היי. When you're high, you never ever wanna come down. So down, so down, so down.
בוקר הגענו למרכז ההרביה והאימון של הפילים. הבנו שאסור עכשיו ללטף אותם, אסור כלום, כי לא עונה. נבוא, נסתכל ונלך. אז אחרי יום בג'ונגלים אנחנו יורדים עכשיו לטקס מסורתי של השבט המקומי ת'ארו, וזהו, ככה אנחנו מסיימים את החופשה שלנו פה, ומחר כבר נצא לכיוון של קטמנדו בחזרה, ויש לנו עוד להחליט מה אנחנו עושים משם עם הכמה ימים שנשארו לנו. אז בואו נלך נראה את הטקס. Pack yourself a toothbrush, dear. Pack yourself a favorite blouse. Take a withdrawal slip. Take all of your savings out. 'Cause if we don't leave this town, we might never make it out. I was not born to drown. Baby, come on. טעם התמכרות חדשה, בבלטי, אחר של דבר. אנחנו בדרך לקוקינג קלאס, נכין מומוס, התגעגענו. מומוס, דלבט, כל מה שאנחנו אוהבים. ויאללה. אז לפני שמבשלים צריך ללכת ולעשות קניות. לשוק. לשוק? אז הולכים לשוק? מה הולכים? לשוק. We'll have driven through the state. We'll have driven through the night. Baby, come on. If the sun don't shine on me today, and if the subways flood and bridges break, will you lay yourself down and dig your grave, or will you rail against the dying day? And when we looked outside, couldn't even see the sky. How do you pay the rent? Is
Pack yourself a toothbrush, dear. Pack yourself a favorite blouse. Take a withdrawal slip. Take all of your savings out. 'Cause if we don't leave this town, we might never make it out. I was not born to drown. Baby, come on. Forget what Father Brennan said. We were not born in sin. Leave a note on